דבר שלישי, אמר לו, כתוב בגמרא, האיילה, יש לה רחם צר מאוד, רחמת צר. כשהיא מתעברת, קשה לה מאוד ללדת. יש לה רחם נורא צר. היא צריכה להמליט. אז היא רצה בין ההרים כל הזמן. מחפשת קצת פורקן, קצת מנוחה, קצת רווחה. לא מצליחה. וכשהיא מגיעה לשעת צער לידה שלה, מה היא תעשה? מה עושה הקדוש ברוך הוא? מזמן לנחש. נחש. הנחש מקיש אותה ברחם, עוזר לה, משחרר אותה, ואז היא ממליטה את האיילה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לאיוב, איוב, אתה רואה, אני גם כן בעולם שבראתי, לא מתבלבל בשניות של הצער לאיילה גם כן. ואתה חושב שאתה איוב, בא בטענה, אולי אני נתחלף לבין אויב לאיוב. כתוב בגמרא, אם איוב היה את היסורים שלו, לוקח בסבלנות. לא מגיב. כמו שאנחנו אומרים, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, היו אומרים אלוהי איוב. היינו אומרים אלוהי איוב. שיש מושג חדש בעולם. אין חושך בעולם, זה אור. גם מה שנראה כחושך גדול, תמון כאן אור עצום. בואו נראה את החושך קצת. חושך הגדול. יוסף הצדיק, בן זקונים הוא לו. האבא יעקב אהב אותו. הנה, מה זה זקונים? יש כמה פירושים. פירוש אחד, זיו איקונין, הפנים החיצוניות שלו, דומה יוסף ליעקב. דיברנו כמה פעמים שהיסוד של יעקב זה יוסף. כל מה שלמד יעקב מסר ליוסף. מה רוצים ממנו? ויקנאו בו אחיו, ויקנאים בו. אגב, קנאה בגימטריה 156. יוסף בגימטריה 156. מאוד מעניין. בשם שלו זה קנאה. ויקנאו בו אחיו, מקנאים בו. מה רוצים ממני? אבא אוהב אותי, רואה בי בן של רחל, רואה בי את ההמשכיות. לא מובן למה. לא רק זה. שאומר לו אבא, תשמע, אחרי שחלם את החלומות וסיפר את החלומות לאחים שלו. ויוסיפו עוצנו אותו על חלומותיו ועל דבריו. מה חלם? סיפר את החלום. נמצאים בשדה, אלומות בשדה, כמה אלומותי וגם לצבא. תסובנה אלומותיכם ותשתחלן אלומותי, אומר החיים הקדוש. אמר להם, אני מדבר על סוג של מצוות שאני עושה. והם תרגמו את זה כמה יכול בצורה הפוכה. אמרו לו, המלוך תמלוך עלינו, המשלות תמשול בנו, ויוסיף עוצנו אותו. שנאת האחים ליוסף. כתוב יותר מזה. וישנאו אותו, ולא יכלו דברו לשלום. מה רוצים ממני? רואים בשכם, אמרו לו יעקב, יוסף בני, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון. ידע יעקב שאחים שונאים אותו. יוסף ידע. ויאמר לו, הנני. הנני. אומרה שהקדוש הנני, עד כדי כך, לשון ענבה וזריזות. ואף על פי שיודע באחיו ששונאים אותו, יוסף הולך מצוות כיבוד אב ואם. הולך בדרך, טועה בשדה. איפה הם? לא נמצאים. וימצאו איש. מי זה האיש? זה גבריאל, מלאך משמיים. יורד מלאך גבריאל משמיים ואומר לו, וישאלו האיש, מה תבקש? ויאמר, את אחי אנוכי מבקש. הגיד ענה לי איפה הם רואים. ואומר לו, נמצאים. והולך לשם, מלאך גבריאל יורד משמיים. לאן? מגיע יוסף. איך שראו אותו, זורקים אותו לבור. פלא גדול. כתוב, והבור ריק, אין בו מים. אמרו חכמנו, מים אין בו. אבל נחשים ועקרבים יש בו. מגיע יוסף לאחים שלו בשליחות האבא. מורידים את הקטרנת פסים שלו.
וזורקים אותו לבור מלא נחשים ועקרבים. והם רואים בעצמם שהנחשים האלה, מגיע יוסף לבור, צדיק קדוש עליון, הם מתרחקים ממנו. לא נוגעים בו, שום בעל חי לא נוגע בו, לא נחש, לא מקיש אותו. ועם כל זה, עדיין מתאכזרים, שום דבר. יהודה אומר להם, למה נהרוג אותו, בשביל נהרוג אותו? למה? בואו נוציא אותו מכאן, ונמכור אותו. וישבו לאכול לחם. אומר המדרש, אתם מכרתם את אחיכם מתוך מחל ומשתה. ישבו לאכול לחם. עברו דורות, עברו דורות. אצל אחשוורוש והמן, אתה גזרה. כתוב פסוק במגילה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. מכרתם את יוסף מתוך מאכל ומשתה, כך ימכרו אתכם, אומר המדרש. הנה מוכרים אותו לישמעאלים. והנה אחד ישמעאלים בא מגלעד, וגמליהם נושאים, נכרות, צריבלות, פסמים מוכרים, ומוכרים את יוסף, אומר המדרש, על מכרם, בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. מוכרים אותו לאן? יעד בלתי ידוע. אני בכוונה מעריך לדעת את החושך שבדברים האלה. יש חזל, מה שאומר, שמכרו אותו ולקחו אותו ביחד לקראת מצרים. עבו דרך בית לחם. יוסף רואה את קבר של רחל, אמא שלו. והוא מרגיש הרגשה נוראה. מה רוצים ממני? של עולם. האחים שלי, הכי קרובים אליי. איפה מידת רחמנות? איפה? ראה את קבר רחל, אמר להם לישמעאלים, תעצו דקה, אני צריך פה לרדת. אמרו לו, תרד, חשבו שהוא הולך לעשות משהו לעצמו. ירד לקבר רחל, והתנפל על הקבר, לבכות, ולהתחנן. אמא, מה קורה לי? ולמה זה ככה? הם ראו שהוא לא מגיע מיד, ירדו אחריו, רואים שהוא בכלל מתנפל ומתפלל. אין להם זמן, רצו לקוט אותו. כתוב שהתייבשו על המקום. כל הישמעאלים התייבשו. ראו שהוא אדם קדוש. ושאל שאלה, למה כך קורה לו? יצאה בת קול ואמרה לו, בני, סבלנות. מילה אחת, סבלנות. מה זה סבל? הוא מרים מסע. למה לא זרוק אותו? הרי זה כבד. תסבול, חכה, תמתין. סבלנות, לשון סבל. סבל זה כוח, נותן לך לקראת היעד. תחכה ותראה. יורד יוסף למצרים לבד, ושמה הוא לא מחכה לו צוף דבש. עבד ימכר יוסף. עוד פעם העלה שעשו עליו ברשע, יש את פוטיפר, עשתה עליו איזה מין כאילו חף שלום, הוא רצה לפגוע בה, ועוד פעם בדסואר, מה קורה פה? אין לנו מושג איזה הרגשה של חושך, הרגיש יוסף. הכי קרובים אליו, זה האחים שלו. ככה עושים לו, קושיה עצומה. נחזור ליעקב. נו, יעקב מחכה ליוסף ולא מגיע. מה אמרו האחים? ניקח את הקטונת שלו. שחטו גדי עזים. כי הדם של עז דומה לדם האדם. וטובלים תקטונת פסים של יוסף בדם. יהודה מגיע לאבא ואומר לו ליעקב, הקרנה הקטונת בנך היא אם לא? לא אמרו לו יוסף אפילו, אין לי יוסף. הקרנה, מצאנו בדרך למדבר, מצאנו בדרך איזה מין קטונת טבולה בדם. הקרנה, ויקירה, ומקטונת, בני, חיה רעה חלת הוא, טרוף, טורף יוסף. טרפו אותו. אומרים, חזל אמר להם, את המילה יוסף טרפתם. איפה המילה יוסף? הקטונת בנך? איפה מילה? איפה? אולי קטונת יוסף? גם זה אתם לא אומרים? חזל אומרים, שפרחה, נסתלקה ממנו רוח הקודש. יעקב נשאר, כתוב, ויקרא יעקב סמלותיו, וישם שק במותניו,
והתאבל על בנו ימים רבים, בוכה ובוכה. מי שנפטר לו עד שנה שוכח מאבל, כתוב בחז"ל, גזירה על המת אחרי שנה שוכחים. זה שכחה בעולם, יש טובת האדם שלא יישאר בדיכאון כל הזמן. פה יעקב בוכה ימים רבים, ויקומו לנחמו וימאן להתנחם. אומר רש"י למה? אמר להם יעקב, יש לי קבלה מאבותיי, אם אחד מהבנים שלו יפטר בחייו, הוא לא יראה גן עדן, ילך לגיהנום. אז יעקב פה נמצא בספק, אולי הוא חס שלום ילך לגיהנום. נחשוב טוב, מה זה? רוח הקודש? אין. למה אין? כי השבטים שמכרו את יוסף השביעו את השכינה הקדושה לא לגלות ליעקב. מה זה שכינה? הוא רואה את הכל הרי במעגל סגור, לא? מה זה רוח הקודש? את הכל רואים. פה פתאום לא רואה כלום? איך הוא לא רואה? כי השביעו את השכינה, השביעו אותה, לא לגלות ליעקב שיש כאן כזה מעשה. אז עומד יעקב מתאבל חושך, ריבונו של עולם, מה עשיתי? למה זה? לא חושך אדיר זה? חושך שאין לו, אין לו שום אור, לא רואים כלום? הלאה, נסתכל. אני מקיף את הדברים טיפה קצת. ויהי בעת ההיא, וירד יהודה מאת אחיו. מה זהו? מה קרה ליהודה? אמרו השבטים, יהודה בוא הנה. בוא. אתה אמרת לנו למכור את יוסף, נכון? אם היית אומר לנו להחזירו לאבא, היינו חוזרים, שומעים לך. למה אתה אמרת, אתה הגורם, אתה האשם. אתה האשם בצער של אבא. אז מה אתם רוצים ממני? תרד מאיתנו. תתנתק מאיתנו. יהודה, שהוא יודע שמנו יבוא, הוא מלכות, לך. נידו אותו כביכול. וירד יהודה מאת אחיו, חז"ל אומרים, הורידוהו מגדולתו. מה חושב יהודה באותו רגע? אני עכשיו, סילקו אותי, כמו שישמעאל הסתלק מהמשפחה, כמו שעשיו, אולי גם אני איתם ביחד, כלום! יהודה יורד, נושא אישה ובנים, נפטרה אשתו ונפטרו בניו, שירגיש מה זה צער של בנים. איך מרגיש יהודה? שוב פעם, מה רוצים ממני? רציתי להציל את יוסף אולי, לא להרוג אותו, להציל אותו. שוב פעם חושך איום ונורא. אומר המדרש, דבר עצום. כאן בעולם הזה כולם נתקלים בחומת חושך. לא רואים כלום. יוסף מרגיש עצמו בודד ולבד. יעקב בכפליים. יהודה בחושך. ומה עושה הקדוש ברוך הוא שואל המדרש? בשמיים. יושב ובורא אורו של משיח. פלא גדול. בורא עולם. יוצא את החושך והוא בורא אורו של משיח. בחושך הזה. בואו נראה איך מסתדר הדברים. איך רואים את האור שבחושך. איך? מילה אחת. כשיוסף הלך לחפש את אחיו, כמו שלח אותו יעקב, יש מילה אחת שנותנת לנו קצת להרגיש את כל הדברים. כתוב, וישלחהו מעמק חברון. מה זה עמק חברון? חברון זה בהר, לא בעמק. מה זה מעמק חברון? אומר המדרש, מי קבור בחברון? אברהם אבינו. על אברהם אבינו הייתה גזירה. הוא שאל לבורא עולם, במה ידע כי ירשנה? איך אני אדע שישראל תהיה שלי, ארץ ישראל? אמרו, אתה שואל שאלות. ידוע תדע, כי גר יזרעך בארץ לא להם. ילכו ארץ לא להם. ועבדום ועינו אותם 400 שנה. חייבים לרד למצרים. יעקב רוצה לפועל של הגזר דין. איך ירד יעקב למצרים? איך? חייב לרדת למצרים בשלשלאות של ברזל, בביזיונות, ככה גזירה. מה עושה בורא עולם? לא, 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 לא. אני עכשיו מכין לכם את הדרך הנכונה. במקום לבוא כמו אסיר למצרים, אני עכשיו מכין שתגיע למצרים כמלך, כמלכות. איך?
עמק חברון, עצה עמוקה של אותו אברהם שוכב בחברון, להכין את הדרך שירד יעקב בכבוד. יוסף יהיה במצרים, ימלוך על מצרים, הכל ישתנה, ויקרא ליעקב בכבוד גדול. זה הכנה מעמק חברון. בורא עולם מכניס לך פה את העומק הדברים. אגב, היו במצרים 210 שנים. עמק בגימטריה, עין 70, מ 40, קוף זה 100, 210. כאן כבר התחילה 210 שנים של הגלות של מצרים. פעמים אדם נותן לחיית, רוצה תפור חליפה. נותן לו בד יפה, שהוא קונה אותו בד אנגלי, כחול יפה. תן לי 5 מטר, מביא את לחיית. הנה, זה הבד. איזה בד מיוחד. חלון הרבה כסף. חיית רואה את הבד, עושה כל מיני סימונים, וגוזר. מספריים. הקונה, מה אתה עושה? אומר לחיית. מה אתה גוזר? אתה מאורס את הבד. לא, תחכה דמתין. וגוזר הלאה. וגוזר עוד דברים קטנים. הרסת? הכל חותך אותו לגמרי. לא מבין מה רוצים ממנו. הוא תמתין, תחכה, תראה בסוף מה יהיה. גוזרים בשביל לבנות. האור שבמילה. והאמצעי הוא איש, אמרנו. איזה איש מצא אותו את יוסף? גבריאל. יורד מלאך משמיים, להראות ליוסף איפה נמצאים האחים שלו. שם נמצאים. כשמוכרים אותו לישמעאלים. תורה מספרת סיפור, והנה אחד ישמעאלים בא מגלעד, מה הם מוכרים? וגמליהם נושאים נכאות וצריבלות. מה זה נכאות וצריבלות? זה מיני בשמים. שואל המדרש, מה אכפת לי מה ישמעאלים מוכרים? מה אתה מספר אתנו מה הם מכרו באותו יום? קנו איזה עסקה. מה קנו הגויים האלה? אומר רש"י הקדוש של המדרש. בדרך כלל, הישמעאלים, למה פרסם הכתוב את מסעם? להודיע. מתן שכרה של צדיקים. שאין דרכם של ערביים לשאת אלא נפט ואיתרן וזפת. מה הערבי מוכר? דברים שהוא רגיל כמוהו בדיוק. מה מוכר? זפת, נפט, כאלה פחים של נפט. מה אומר? דלק. זה מה שיש להם. זה המסחר שלהם. עכשיו, אותה קבוצה ישמעאלים, שינו את העסקה שלהם, נזדמן להם עסקה של מה? של פסמים. למה שלא יוזק מריח רע? שיוסף ילך למצרים, הנסיעה למצרים, של אווירה טובה. יוסף וחושב, למה נשתנה הריח הזה? בשבילי. אני בודד? אני לבד? השם לא שומע, לא משגיח עליי? השם מראה לך שגם את האווירה, את הבשמים, את הריח הטוב אני דואג לך. לך נראה זה חושך. תסתכל מה השם נותן לנו. על מה הוא דואג, על מה הוא מסתכל. יהודה. צריך להביא את משיח צדקנו. המשיח מגיע על ידי תמר. תמר ויהודה. איך? איך יהודה יראה את תמר? איך יגיע לתמר? הורידו מגדולתו. הולך. נושא אישה וילדים. נפטרה אשתו. נפטרים בניו. כדי שתמר צער עדיין קלתו. ואז התעברה ממנו. וממנו בא זרח ופרץ. המשיח. ממנו הגיע. כאן לפעמים נראה לך שאתה לא מבין למה. אבל משמיים. נסתכל טוב. טובת פלא גדול. נראה, אדם מתבונן, אדם מסתכל ויראה שכל מה שקורה בעולם, גם דברים שלא נראים לך בהווה כחושך. ואני אגיד לכם יותר מכך, ומזה נבח האור הגדול שישראל ירדו למצרים בקרבות עצום. נעמיק בדברים קצת. אנחנו אומרים יוצר אור ובורא חושך. יש 4 עולמות, כתוב. אצילות זה גבוה ביותר, בריאה, יצירה ועשייה. אצילות, בריאה, זה עולם הגבוה השני, יצירה, עשייה. יצירה זה עולם הכי נמוך, עשייה, יצירה. יוצר אור, עולם היצירה זה באור, הוא בורא חושך. עולם הבריאה הוא יותר גבוה, ועליו נאמר הוא בורא חושך.
חושך דרגתו גבוהה מאשר האור. למה? לראות את האור זה לא חוכמה. לראות את האור שבחושך זה החוכמה. כי בורא עולם לא נותן חושך אף פעם. מפי עליון לא תצא הרעות. לא, לא תצא הרעות. רק מה? אתה בן אדם צריך לחפש גם במכה שאתה רואה כביכול איפה האור שנמצא. לכן מאוד מעניין, יוצר אור ובורא חושך. ולמעשה, אגיד לכם יותר עמוק מכך. אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בהתחלה. העולם שנברא, היה, הוא נברא באור וחושך ביחד. כך כדברים משמשים בערבוביה, אור וחושך. ראה שהעולם לא יכול להתקיים. עמד וגנזו לצדיקים עתיד לבוא. את מה הוא גנז? לא את האור לבד. את החושך והאור הוא גנז לצדיקים. שרח לעתיד לבוא אפשר לגלות ולראות כמה הכל היה לטובה. מה נגנז לעתיד לבוא? מה מגלים לעתיד לבוא? איזה אור? לא אור הגנוז, אור, הפירוש הוא אור הגנוז, חושך שנגנז באור ביחד. יש פסוק כתוב, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. פירוש הוא, לב שבור, אתה בן אדם, כן? לב שבור, אדם פשוט, בא לבורא עולם, לב נשבר ונתקה מדוכדך, אלוקים לא תבזה. מאוד מעניין, לב מתחיל בלמד, זה 30, נשבר, בנון, 50 ו-80, ונתקה, וב, זה 86, כמעט ראה אלוקים. לב נשבר ונתקה, כמעט ראה אלוקים. סופי תיבות, לב נגמר בבית, נשבר ברש, רש בית, נתקה בהי, זה 207, כמעט ראה אור, אור א', וב רש, זה אור. לב נשבר ונתקה. אלוקים זה נקרא דין, ידוע. זה דין שמטפלים בך בטיפול שורש כבד מאוד וכואב. אבל תדע לך, מונח סופי תיבות זה אור. האור הגנוז מונח במה? עד רבה, במכה שאתה מקבל. חנוכה עכשיו. מה עושים את השמן? מזית. זית זה פרי שהוא מר. איך כתוב פסוק בתורה? היונה הביאה לנוח עלי זית טרף בפיה. למה עלי זית? אמרו חכמנו, אמרה לו, הזית זה מר, אני מעדיפה שהוא מזונותיי מרורים כזית מהקדוש ברוך הוא, לא מתוקים ממך. זית הוא מר, הוא מר, מאוד מר, אבל ממנו יוצא האור, השמן. הפוך, סוד האדם בבריאה, שתראה בזמן חושך שלך כביכול, שאין לך, לא הולך לך, לא מסדר לך, אין לנו חושך, ולדעת יותר מכך, זה היה הכנה לגלות מצרים. ירדו ישראל למצרים, השתעבדו בהם, השתעבדו בהם כל הזמן, המצרים, ולא יבינו למה, לא יבינו מדוע, משתעבדים בהם המצרים. תדעו לכם, עם ישראל, ירדתם עם יעקב ויוסף שירגישו חושך, צמח אור, גם לכם יצא אור בזגבן. זה הכנה לקראת גלות מצרים. אם אדם לא עובר את החושך, לא רואה את הכל. אגב, שימו לב טוב, העולם אוכל הרבה בשר. כבשים, בשר כבש, עגלים, פרות, אוכלים אותם, הרבה. כל הדורות אוכלים ואוכלים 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 במות אורות, אוכלים. העולם כולו אוכל עופות וכו'. פילים, עריות, לא אוכלים הרבה, נכון? לא אוכלים כמו שרגילים לאכול כבשים. שוחטים כולם כבשים. כל העולם פורות שוחטים, נכון? נעשה חשבון היום. מה הכמות יש יותר בעולם? כבשים, פרות או פילים? יותר כבשים ופרות. למה זה? הרי פה אוכלים אותם, שוחטים אותם כל יום. כל יום מחסלים עשרות ואלפי בעלי חיים. ואוכלים אותם, והם מתרבים, ואלה שלא נוגעים בהם, יש, אבל לא באותה כמות בכלל. סוד הבריאה, את מי שרוטפים, את מי שמענים, השם שומר עליו יותר. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אוכלים בהם, כל הזמן, עושים מהם, מה לא עושים, תעשיות המזון.
מהם, והם מתרבים, מתרבים ומתרבים. בשעה שהם במנוחה, אדם אומר לעצמו, פשוט אדם, די, תעזור אותי, מספיק, תן לי מנוחה קצת. אמרו חכמנו, מנוחה נכונה, זה בישיבה עליונה, כך אומרים בהשכבות של נפטרים. יעקב אבינו ביקש יעקב לשב בשלווה. אתה רוצה בשלווה פה? אין שלווה, אני יותר עמוק. ונראה כאן את אור הגנוז, בדבר שמאוד מפתיע אותנו קצת. יעקב אבינו סבל איסורים כל הזמן. כל החיים שלו נקרא לזה בצורה פשוטה, איסורים. אחד הדברים הקשים שהוא סבל, הייתה לו בת אחת. כולה דינה. בת אחת הייתה לו מכל הבנים. דינה. באו לארץ ישראל, הוא שמר עליה מכל משמר. כשעשיו הגיע לראות את יעקב והבנים, את דינה חיבה בטבע, שלא יראה אותה אפילו. שמר עליה. הגיעו לארץ ישראל, פרשה בתורה. ותצא דינה לראות בבנות הארץ. הלכה לראות, כנראה אחרי הצהריים, תהל טיפה לראות בבנות הארץ. לא בנים, בנות אפילו, כן. ראה אותה שכם בן חמור, ראה אותה. שכם בן חמור. רואה את דינה לבד. קורא לה, משכנע אותה, ומכריח אותה, ועושה מעשה אשר לא יעשה. ויעקב שומע שתימאו את דינה הבת שלו. תורה אומרת, שמעון ולוי באו והרגו את כל שכם. דינה לא רצה לצאת, התביישה, היא מעוברת מגוי. אבל למעשה העובר הוא יהודי. לא רצה לצאת. בא אליי שמעון, אמר לה שמעון, אח שלה, דינה תצאי. אני לוקח את החסות עליי. מה שתלדי זה עליי. הסכימה לצאת, יצאה, ילדה בת את אסנת. זה בת נכדה של יעקב אבינו, אבל היא באה בדרך לא רגילה. לא מובן למה זה ככה. מה עשו? לא השאירו את המשפחה שלהם. כתחו טס מזהב, טס מזהב, כתבו עליה פה, אסנת, בת דינה, בת יעקב. כתבו לה את זה, ומכרו אותה למצרים. מכרו ילדה קטנה למצרים, וקנתה אותה, אישו של פוטיפרה, קנתה אותה. רבותיי, נכדה של יעקב, לבד, במקום בלתי ידוע, במצרים. שואל יעקב, ראש העולם, למה? כך קרה. ודרך אגב, אומר המדרש, שהתעברה לאה בדינה, זה היה בן בהתחלה, זה לא היה בת. כך כתוב. רק היא אמרה, ראש העולם, יש לי כבר שישה בנים. אם יהיה לי עוד בת, עוד בן אחד, זה שביעי. והשפחות כל אחת שתיים, שתיים זה 11. אם כן רחל תלד בן אחד, רק 12 שבטים צריך להיות. היא ביקשה רחמים שיהפך לבת, שרחל תלד בן. גם את בנימין. אז היא נהפכה לבת. כך כתוב. אסנת נהפכה לאה. ביקשה מבורא העולם שדינה הבת שלה תהפך לבת. ומזה יצא לכאורה דבר לא הכי טוב. זה גם בעיה. מה קרה עם אותה אסנת? ברוך חכמנו. יוסף במצרים, שיצא כבר שם, יצא מבית הסוהר, רוצה להקים בית. עם מי התחתן? האחים שלו לא מכירים בו. הוא לא אומר יעקב כלום. במצרים עיר נחר. את מי ייקח? ייקח גויה? ייקח מצרית? את מי ייקח? היה עובר במצרים יעקב. פסוק בתורה. בן תפורת יוסף, בן תפורת עלי עין. בנות צעדה עלי שור. אומרים חזל, היו עומדות בנות מצרים על החומות. וזורקות לו תכשיטים, מזמים, שעונים, לא יודע מה. יוסף לא מסתכל גם כן. מה אני אסתכל? על מי אני אסתכל? בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. את מי יישא לאישה? אין. שרווק, מה יתו עלה? אסנת גדלה. היא רואה את יוסף הולך. רוצה לזרוקת לו תכשיט, צמיד. מה היא עשתה? אין לה מה לזרוק לו. תבוא את הצמיד שלה, את הקמיע הזה. הוציאה את זה, זרקה לו. הוא מסתכל, הוא
אסנת בת דינה בת יעקב, מה? דינה בת יעקב, אבא נמצאת פה? ראה את זה בין כל התכשיטים שראה, רק ראה את זה, מיד קרא לה ודיבר איתה והתחתן איתה והביא את מנשה ואפריים במצרים. מה עושה בורא עולם? אתה רואה שכם לוקח אותה וזורקים אותה אחר כך למצרים. כל זה בשביל מה? כדי להכין ליוסף את אשתו במצרים שתהיה לו. כתוב פסוק בתורה, משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, משה עולם, תראה לי דרכה, תראה לי, אני רוצה לראות אותך, לראות אותך. אמר לו פסוק, פניי לא ייראו ואחורה ייראו. אמרו המפרשים, בהתחלה, הפנים זה התחלה, אתה לא רואה, למה? אתה לא מבין למה. אחוריי, בסוף, תדע כמה כולל טובה גם כן. תקח גובלן, גובלן זה ציור מאוד יפה, גובלן זה ציור מהריגות. תהפוך אותו מאחורה, את הגובלן הזה, לא תבין כלום. איזה מין בלבול של חוטים צהוב ולרוען ואדום ושחור. תראה לבן אדם, אגיד לך, מה אתה מראה לי פה? זה מי שעשה את האדם מבולבל. לא, איזה חוטים, תערובת, בכלל לא במקום. תהפוך אותו. תסתכל איזה מין ציור יפה, אגם וברבורים ושמש זורחת בלילה, כל הדברים יפים, כן. מה קרה? תהפוך את הגובלן. לפעמים בן אדם חושב שלקחו לי את מה שאני רוצה להשיג. לקחו לך את זה? מי לקח לך את זה? יש בעולם שנותן הכל. אדם צריך לדעת, אין חושך בעולם. אתה עוצם את העיניים. תבדוק ותראה את האור שבחושך. לדוגמה קטנה, מהחיים היומיים שלנו, תפתי בן עמי גם כן. פרסמו בעיתון סיפור מאוד מעניין. היה אברך, משפחה גדולה בבני ברק, רוצה לנסוע אברך, משפחה ידועה. היה להם חתונה בירושלים. ואשתו היא מורה בבית ספר. אמר לבעלה, יש לנו ילדה בת 9, ילדה קטנה. אין הנעליים מתאימות לחתונה. שניקח אותה איתנו הרי, חדש לחותה בירושלים. והיא הרי מורה אמא שלה. אמר לבעלה, היום אתה חוזר בצהריים מהישיבה, קח את הילדה הקטנה לחנות נעליים, באיזה מקום, קנה לה. מספר 37, 67 נעליים. נעלי לק, שחורות, מה צריכים יותר מזה? תקנה לה. אין בעיה. נו, האברך הזה, רוצה לעזור לאשתו גם כן, להראות שהוא גם אבא טוב. בצהריים, לחנות עם הילדה שלו, חס לחנות, מלא מוכרים של הילדים קונים, זה יוצא עם בלון, זה יוצא עם נעליים, בקיצור, חנות נעליים של ילדים. אומר למוכרת, מה אתה רוצה? תני לי נעליים מספר 36. איזה סוג? לק שחור אמרו לי. טוב, יראו לו איזה 5 זוגות, כן? לק שחור, עם פרח בצד, באמצע, כל אלה. הוא לקח נעל אחת שהכי מצא חיים בעיניו, צדה בקופסה, שילם כסף, ובא לבית. חזרה אשתו, תודה רבה, ברוך השם, מבצע עשה. לפני הנסיעה, לירושלים, בשעה 4 מתארגנים לה כבר קונה לנסוע. אז האמא מוציאה מהקופסה את הזוג נעליים שהיא קנה לבעלה לבת שלו, חשכו עיניה. זה לק שחור, זה נכון, אבל הגודל, מספר 40, השם ירחם. היא צריכה 36, כנס ב-40, משהו גדול. מה לבעל, לא ראית? מה אתה עושה? מה קרה לי דלה? לא ראיתי, לא השתקלתי, לא ידעתי. אבל אתה לא אשם, אבל המוכרת לא בסדר. אם אתה אבל המוכרת, כן? הגיע לחנות אחרי הצהריים, טלפון, שלום, שלום, תראי, מה את רוצה? צריך רחות עליה, אתה לא בסדר. מה קרה? בא לי פה היום, מהבת שלנו, שלם לך כסף, תבדקי את הנעל, תסתכלי במוכרים, בא לי הרי, שם והלך, איזה צעבות. גברת, תבואי בחזרה לפה. חליף לך, אין לי זמן לבוא, צריך לנסוע לירושלים, וצרחה על הצרחות. מוכרת מסכנת יפשה. טוב, עכשיו ילדה נשארה, נעליים כבר 40, אבל אין נעל אחרת, אין. והיא שתפה חכמה, מה עשתה? מה עשה המצאה? נשים בזה כמה ספידות, כי בתוך הנעל. ספיד 1, 2, 3, ככה שיראה בסדר. והיא אמרה לבת, תנעלי את הנעל עם גרב ככה אהבה טיפה. עשי נעון, שלחי לאט לאט, כן? שאל תרקדי הרבה בחדונה, שלא יבח, לא קפוץ הנעל, אבל תרגישי שאין מה לעשות, עד מחר נראה מה לעשות. לא ראית אכזבה, מה?
מכרו לה נעל גדולה, ולמה? היא סיפרה ככה. יצאה כולה רותחת מהבית לנסוע לירושלים. היא ובעלה והבנות שלה. עומדים ברחוב עזרא בבני ברק. יש שם קו 400 ירושלים. היום בני ברק בדרך כלל יש גם אגד שנוסע, יש הרבה נהגי מוניות שעושים נסיעות ארוכות. ועוקפים את הנהג במהירות, נוסעים תורה לא גדולה. הילדה קטנה עמדה על המדרכה בדיוק. עמדה, מחכים לאוטובוס. פתאום בא איזה נהג מונית במהירות, רוצה לקחת אותם לירושלים, עקף את האוטובוס אגד, ועלה על המדרכה, במהירות, ועלה על הנעל של הבת שלה. עלה עליה. צעקה אימא. בא לראות מה קורה? הגלגל חתך את הנעל, אבל איפה חתך אותו? בתוך המרווח שהיה. מספר 40, עשה מנו 36 בדיוק, עשה מנו. חתך אותו. היא מסתכלת, מה היא רואה? ברוך השם. הרגל של הילדה בשלמות, אבל עם נעל שלמה. אחרי מתאים לה. יו, איזה, עצר הנהג, עצר בחוץ, מה קרה, איזה נס משמע, איזה נס, איזה נס. כל הדרך לירושלים אמרה, בוא העולם, מה הצלת אותנו? תודה רבה לך על הכל. למחרת הבוקר חזרה וחזרה לבית שלה, והנה מגיע לחלות נעליים, מגיע משלוחן עם אופנוע וזרת פרחים כזה גדול. את גברת, לא נתקן, קחי. מי בילך? לא יודעת, קחי משלוח פרחים. זה רפא גדול. טוב, קיבלה את זה מוכרת, למה לא יודעת מה קרה? כבר רבע שעה טלפון, שלום, קיבלת זרת פרחים? כן, מי את? תודה רבה לך, אני מודה לך. אבל מי את? תגידי לי מתי מוכרת. אני אותה אחת שאתמול דיברת לך קשה. אמרה, אתמול באבנים, היום בפרחים, מה קרה? תשבי, הצלת אותי, ובזכותך, ואני מודה לך. מה, תספרי לי? סיפרה את הסיפור הזה. הטעות שהצילה. כתבה את זה בעיתון בגדול. כתבה את זה להודות לבורא עולם. רואים ולא מבינים. יש טעות? אין טעות. אין אדם נוקף אצבע מלמטה. אלא אם כן, מכריזים עליו מלמעלה. אתה לא מבין למה. אתה שואל למה קורה לי ואיך זה קורה לי. משמיים יש בו עולם שמכוון. נעל גדולה עליך, מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיר. בורא העולם הוא מטפל בכל הדבר, כל חלק וחלק. אני אגיד לכם עוד מקרה שהיה. אני יודע שעצמו שאלות למה ואיך. לפני תקופה ארוכה, דבר על 35 שנה בערך, אנשים מפורסמים. אברך שלמד בישיבה, עמד כבר במצב של קרה שידוכים, בחור טוב, בחור משפחה פשוטה, בחור טוב, תמיד חכם, חשוב. היום הוא אחד גדולי ישראל, היום נחגג אותו אדם. התארס עם בחורה שכולם קנאו בו. מה המיוחד שהיה באותו בחורה? המיוחד היה בה שכי היה לה דירה מהסבא שלה, 4 חדרים. דירה בלי משכנתה. קיבל בחורה טובה, התארס איתה, 4 חדרים, דירה מסודרת. כוונה יכול ללמוד ולהרגיש בנחת. אז בזמנו כל הבחורים לא קינו בו, אבל אמרו לו, טוב, מגיע לך בור השם, בחור, טוב אתה, למדת, אתה רואה, אזורים בדמעה, ברעיני קצור ובקיצור, מסודר. כבר מכינים אולם לחתונה. הוא קנה את החליפה לחתונה, ואת המקבד, והעניבה, הכל מסודר. נעל מתאימה לרגל שלו, בלי בעיות. לפני החתונה בשבועיים, מרגישה בחורה, משהו אצלה לא מסתדר. מה יש? אין לה קליק, אומרים. אגב, קליק עם אדרה המלאק בדיוק. מרגישה אין לה קשר אליו. משהו לא זורם. מה הבעיה? אין לי ריגושים. ככה מדברים, אה? כאלה מין מצב. חושבים שהדברים האלה נקנים. אם יש ריגושים לפני כן, זה כנראה נגמר מוקדם גם כן. בכל אופן, מרגישה שהיא לא יכולה. דיברה עם הרבנית שלה, לא יכולה לישון בלילה. עושה עם חתונה, הוא בחור טוב, אבל לא אין לי להם כלום. לא מרגישה, יבש, יבש. דיברו איתה, תראי, זה מגיע אחרי החתונה, והדברים האלה, לא עזר שום דבר. היא מרגישה שהיא לא יכולה. זה לא החתן שלה. נו, את לא יכולה, אז לא צריך.
איך אני אגמור את השידור, לשמור את השידור הזה? קראו לבחור. איך דברו איתו? ואומרת כל אין. בואו כמה רבנים, קראו למשרד, בואו. הוא בא, כן, מה העניינים? תראו, אמרו לו, אתה יודע מה השם נתן והשם לקח, ככה, כמו שנחם אבלים, כן? אמרו לי, תראי, מה הסיפור אומר להם? מה, עכשיו אני חתן, לא אבל. לא, אתה יודע, הכל משמיים והכל לטובה. סיפורים של... איזה פיגוע שקרה. וכמה רבנים יחד וכולם מורגשים. טוב, מה? תראה, אתה יודע מה? צריך להתחתן מתוך שמחה, והקלה מרגישה... לא, זה היה סיפור לו את זה, שהבחורה, הקלה שלו, היא לא רוצה את השידוך הזה. קשה לה ולא יכולה. אין מה לעשות. השם נתן והשם לקח. הוא נשבר. הוא נשבר שבר עמוק. אבל התחזק, ישב אליו שוב פעם, ולא ידע למה ככה קרה לו. בשביל מה הדבר הזה? בקיצור, הלך למקום אחר ולמד, התארס עם בחורה, משפחה טובה, בלי דירה, רק דירה בשכירות. היום, יש לו משפחה ענפה, כבר חיתן ילדים, ברוך השם, אחד בגדולי ישראל, היום חבר ספרים, יש לו כמה דירות, ברוך המסודר, שם את הכל נתן לו. כל קיבל בחזרה בגדול. אותה אחת, טוב, עזבה את הראשון שלא רצתה אותו, חתה עם מישהו אחר מירושלים. בחור טוב, מצוין, וחכם גדול, חתנה איתו. וכולם קינו בו, השם נתן לך, אתה רואה מיוחד בשבילך, קיבלת דירה, מה שמגיע. עברו 5 שנים אחרי החתונה שלהם. 5 שנים. אותה בחורה שהתחתנה, קיבלה מחלה. מחלה. אותה מחלה, היא סבלה ממנה 15 שנה. הייתה במיטה מרותקת. אותו אדם טיפל בה וטיפל בה, טיפל עד שנפטרה מהעולם. מקרה ידוע. אותו ראשון, שבהתחלה חשב, לקחו לי את האור, קיבלו לי את השמש ביום, לא? ראה אחר כך, מאיזה חושך הצילו אותו? מאיזה מקרה יכל להגיע? זה אנחנו חיים את הדברים האלה כל הזמן. תדע לך, כל מן דעביד רחמנה, גם את החושך שאתה רואה אותו להפך. אין לך אור גדול שאתה מגלה את האור שבחושך, על ידי אמונה בקדוש ברוך הוא. מקרה שלישי, אותו חוויתי אותו. אני לפני 28 שנה, הייתי עושה פה שיעורים בשבת, כל שבת, בית כנסת, שבת בגמרא, כל שבת. היה לי תלמיד מאוד טוב, תלמיד שלי, שהיה קצין בצנחנים, והתחזק נורא טוב, התחזק. התארס עם בחורה, בת יחידה מגבעתיים, בחורה נפלאה מאוד, משפחה נהדרת, הייתי ברוסים שלו שם. עמדו להתחתן, הכל היה מוכן. הייתי נוכח אישית בסיפור הזה. איזה הכשרים בחתונה, הכל משאיר. היא רצתה אותו, יש לה הכל כלפה, הכל מצוין. אז פרצה להם שלום הגליל, אני זוכר, הבחור הזה, קצין בצנחנים, הלך לקרב וקיבל הלם קרב. השם ישמור, הלם קרב זה בעיה נפשית. הלם קרב. הביא אותו במסוק תל השומר, שכב עם טיפולים. בינתיים הבחורה הקלה שלו לעתיד צריכה להיות, ראתה שהוא בשבר כלי, שום דבר, עזבה אותו. חזונה התבטלה, הכל התבטל. אני בא יום אחד בשבת, אומר לאמא שלו, איפה הוא? ספרי לי איפה הוא, מה קרה לו? תראה לפקוט. מה קרה לו? ספרי לי. אמרתי, מה אני אגיד לך בתל השומר, מצב שלו גמור. טוב, עוד יש מדבר אחד, שיבוא לשבת, חופשה לשבת, נראה אותו, סתם, אולי עדות, אמר לי בסדר. אחרי השיעור, פה אני זוכר, באתם לבית, רק ראה אותי ככה. ככה, הכדורים מאבדים את החשיבה, ככה כולו. ראיתי אותו, חיבקתי אותו, וכאב לי עליו, אבל השם ישמור ויציל. טוב, מה אני אגיד לו? מה אני אגיד לאמא שלו? אמרתי, תראי, אני אגיד לך, מוצא שבת, אני אקח אותו לסטייפלר, לרב יעקב ישראל קניבסקי, עליו השלום. אבל בתנאי אחד, שתעשי כל מה שהוא יגיד. אם לא, אני אשמע לי להיכנס לדבר הזה. אמר לי, בסדר. ראיתי מוצא שבת, אני אומר, אישית הייתי בסיפור הזה. קחתי מונית, הוא ירד, שמתי מכתב לרב. מכתב, הרב, כמה שאלות. סיפור שלו כך וכך, בקיצור, האם שישאר בית חולים או שיצא משם,
כן? מה עושים הלאה? ברכה לחתונה שיהיה לו. עזבה אותו. קחנו אימונית, באנו לחוב רשבן, 10. יש פסוק ביתים כתוב, פסוק כתוב, מבשרי, זה לא. מבשרי, אותיות מבשרי, זה רשבם יוד. מבשרי, זה רשבם יוד בדיוק. שם רואים את האלוה, רואים שם את השכינה הקדושה. הוא ירד מהמונית, בחור נפלא, שבר כלי. יורד ככה, והרבה אנשים מחכים לרב. הקראו, תותנו לגייס מיד. כנס לה, זה רואים שזה מסכן, בעיה. נכנסתי לרב, רב יושב ולומד, אני זוכר כך, מוצא שבת. את המכתב, הוא קרא, הסתכל עליו הרב, הסתכל עליו כמה זה ככה. ככה עשה. אמר לי, שיצא רפואה שלמה יהיה לו, רפואה שלמה. ודחת, עשה ככה גם הפרושים כבר, רפואה שלמה. טוב, ברוך השם. דבר שני, מסתכל הרב, עזבה אותו. הוא, התחתן. ילדים. ילדים גם. זה הסיפור. אתם בחוץ? אולי לקח פחות מדקה ברבע. אני כולי מרוגש, פעשה ברכה מהרב. רב גדול, גדול עולם, צריכים להעריך מה זה גדול. באתי בחזר אמא שלו, תשמעי. ערב מחר, הרב ככה אמר, שיצא ויהיה רפואה שלמה וילדים. היא נורא שמחה. תעת אלה שומר, אמרו לה, איפה הוא? אמרה, אני בא לשחרר אותו. אמרו, מה לשחרר אותו? אמרו לה, זה נכה צהל, זה מכונית, זה כסף, זה דירה. אמרה, לא אכפת לי מכלום. לא רוצה דירה, אמרה, רוצה בנש, בריא. אמרו לה, מה את עושה? תקבלי הכל מפה. צהל ייתן לך הכל. אמרה, רוצה בן, בריא. היא חתמה להם, אני אומר לכם, זה הסיפור נורא מזעזע, חתמה להם, שוחרר. מול אחריותך, מה אחריותי? אין לה אמונה. עכשיו, מה עושים איתו? כדורים, זה לא, מי שמבין טוב בכדורים, מי שלוקח, אסור להפסיק פתאום. זה בעיה, כל מחת אדם. הלכתי, אני זוכר, אגיד לכם את ה... הלכתי דוקטור קסטנר, עליו השלום. דוקטור קסטנר טיפל להם, טיפל בגיה. היינו קשורים אליו, כמה אנשים מסביב. הוא אומר, למה אתה רוצה? אמרתי, דוקטור קסטנר, שמה סיפור כך וכך. הרב אמר לו, הוציא אותו, תן לי כדורים בינתיים פרטיים שאני יוריד את המינון. נתן לו כמה כדורים ככה, רבותיי, שמעו טוב. עברו 10 ימים עד שבועיים. חוב בבית, אוכל, מתרחץ, נרגע לאט לאט, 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 חזר לעצמו. חזר לעצמו לגמרי. לא קציל בצנחנים. אבל חזר להיות קצין בן אדם, לגמרי. תוך חודש עבד עבודה טובה. טוב, ברוך השם, אני נס, נס חנוכה היה. רבותיי, עברו 3 חודשים. הכיר בחורה צעירה, טובה, ירד שמיים, ראתה אותו, ברוך השם, מה זה בחור נדע, בחור טוב. התחתנו. היום יש להם משפחה ענפה, כמו בית בישראל, כמעט 11 ילדים יש להם. שמעו טוב, אני אגיד לכם, מקרה ראשון. לא מזמן, לא מזמן, פגשו את אותה אחת שעזבה אותו, התחתה עם מישהו אחר, כן? באיזה ברית מילה פגשו אותה. היא כולה בוכה ובוכה ובוכה ובוכה, ברית מילה. אמרו לה, מה קרה? עלה בוכה. אומרת, כל ברית מילה היא מתרגשת, למה? היא לא זכתה להיפגד, היא עקרה. האישה עזבה אותו, עקרה, השם ישמור אצל. אז כל ברית היא בוכה. אמרנו לעצמו, תסתכל, תראה. נגזר שתקים בית בישראל עם משפחה גדולה של תלמידי חכמים. נגזר שיהיה לך ילדים, כי אדם בלי ילדים חשוב כמת. ואתה עומד בדקה האחרונה לפני שגזר דין. מה עושה בורא עולם? מביא לך דברים שאתה לא מבין למה. לא לטובתך. אדם צריך לדעת ולהאמין באמונה שלמה. אין חושך בעולם. הפוך. הדרגה הגבוהה יותר מהאור זה אור שבחושך. יוצר אור ובורא חושך. מה זה המילה הלל? הלל. הרופא לשבורי לב. אתם יודעים שם השם, כותבים אותו, א', ד', נ', י', יש פסוק כתוב, אל ישוב דח ונחלם. א' זה אל, י' ישוב דח נחלם. אדרבה, שמה, שמה, בדין של אדנות, שמה זה החסד. מי שיודע טוב שהכוונה בדברים, תסתכל, תראה, אני חושב לעצמו, היא לא הולך לי, הפסדתי אותה. הוא הפסיד אותה. הפסיד. הפסד. חושב, הפסיד מי יודע מה.
בעסק לא הלך לי, זה לקח לי. אתה חושב שיש בן אדם שיכול לקחת מה שמגיע לך? הכל משמיים. אנו אכן נמצאים בפרשה של חלומות. יוסף חלם חלום, פאו חלם חלום, היה שבוע הזה כולו חלומות. השבוע הזה מלא חלומות, מלא חלומות. מי לא חלם השבוע חלומות? היה בטוח, אלוואי עליי, אלוואי עליו, הוא מאוכזב שהוא לא זכה. היו אנשים, קנו בכמה שקלים, חזר לבית, הוא גמרנו כבר, הוא מתנהג כמו חשבראש. תכנן שהוא יזכה, הוא יתאכזב, הוא לא זכה. אתה לא חי בעולם של חלומות. אם שלך יבוא לך, אם לא שלך זה כלום. הוא התייאש, הוא היה בטוח שהוא מיליונר הבא. והכל שלו, רק שלו, לא לחלוקה, הכל שלו. חלומות, בהקיץ. רבותיי, בן אדם שמסתכל ורואה, תתבונן, תחשוב, מכינים לך פה את האור הגנוז, אל תתאכזב, תכנס לדיכאון ולמשבר. המילה שבר זה משבר, נכון? אבל זה גם אוכל, משבר לצרכן. שבר זה אוכל. במשבר עצמו, אם אתה מאמין, אתה יוצק לך יצירה של בית הכי גדול שיש. ואדם ניכר, האמונה שלו ניכרת, בזמן שאותך מנסים אותך. כמה זה פרשה נוראה לראות, שכאן למטה יושבים בחושך יעקב, יוסף, יהודה. ומה עושה הקדוש ברוך הוא? יושב ובורא אורו של משיח. מה זה משיח? מאוד מעניין שהיום הסמל של הרע נקרא נחש. הנחש זה הסמל שמסמל את כל הרע ואת כל הרוע. זה נחש. קודם נחש, נון חת שין. נון סופית, נון זה 50. אם ניקח את המילה נון, נעשה אותה מם ויוד. מם זה 40 וזה 10, זה גם נון. נעשה במקום נון שנחש מם יוד, יהיה משיח. מם יוד חג'י זה משיח בדיוק. מה זה משיח? שקח את הנון של נחש, את החושך של נחש, אתה מפרק אותו על ידי ים. תורה נקראת ים, תורה נקראת ים. אתה לוקח את התורה, את האמונה, הפוך אדרבה, מזה מגיע גלות. רבותיי, כל נס חנוכה, כל נס חנוכה המפורסם הגדול הזה נפלא, אתם יודעים, כתוב לעתיד לבוא, החגים יתבטלו, כל פסח, סוכות, יהיה יותר נסים אחרים. חנוכה, פורים לא התבטלו אף פעם. למה? כי את חנוכה לא קיבלנו משמיים מתנה. חנוכה עבדנו בעצמנו. זה לא חג בתורה, זה חג מדי רבנן. לכן אומרים שבחנוכה משתמשים בסיבונים, בדרך כלל, סיבונים. סיבון, מלמעלה הרי, שחקים בו. פורים, יש רעשן. רעשן הוא מחזיק אותו מלמטה. היד היא למטה והוא מרעיש. בחנוכה סיבון הוא מלמעלה. אמרו, ולמה זה? כי בפורים פה התפללנו, ופה קיבלנו, וצעקנו, ובכינו, בית עוד מלמטה. למטה אנחנו עשינו את כל הרעש. חנוכה זה נח, פח השמן, זה מלמעלה. נס שמיים. נכנסו, תימאו את ירושלים, את ההיכל, תימאו אותו. מתאמים את ההיכל, היוונים ששלטו בארץ, פה הכל עשו, נו. ותחת הרגליים שלהם, פח שמן קטן, שלא הגיעו אליו. זה לא נס גדול? אדרבה, הפוך, אם הנס, אם הפח הזה היה מתגלה, כשלא נכנסו לאחד, זה לא היה נס. נשאר באיזה פינה קטנה, בכספת, את הפח שמן. זה לא היה נס. פה הפוך, נכנסו וחיפשו לתמות, ואת הפח שמן הקטן הזה, לא תימאו אותו. לא תימאו אותו. להראות שבעולם שומר, על אותו פח שמן שאמרו חכמנו, שזה נשאר מזמן יעקב אבינו שחזר על פחים קטנים. על מה חזר יעקב? על אותו פח? פח שמן הרי אומרים. ויבטא יעקב לבדו זה לכדו. לבדו זה הודות לכדו. נו, זה לא מסמל לנו את עם ישראל הקטנים האלה ששומר עלינו? עברנו שואה. שואה שקילתה ושרפה בתור והמיטב של עם ישראל. שרפה, הרגה בנו, הרגה. ובסוף מה? מאותו עוד מוצל מאש. אותם קרשים שנשרפו כביכול. הנה, שם עזר בחזרה. באנו לארץ, והתרבה עם ישראל, התרבה התורה בארץ, הכל התרבה. להראות לך שהפוך, כי ישב בחושך, השם אור לי. אם לא היה חושך, לא היה אור. להפוך, כי ישב בחושך, השם אור לי. כי נפלתי, קמתי. חנוכה, 8 ימים שקוראים את ההלל. 8 ימים אומרים הלל,
זה דבר נדיר. שמונה ימים אומרים הלל שלם, הלל גמור. מתחילים מחר, נרות חנוכה. מצווה להדר בנר של שמן. אדם יכול, למה? כי הנס נעשה בנר שמן. כל הנרות קשירים גם כן. מחר יש לנו שלושה ברכות. להדליק נר חנוכה, לכוון, להדליק נר חנוכה שזה בוט נחל. שעשה ניסים לאבותינו, ברכת שהחיינו. מחר, שלושה ברכות דבר שהחיינו. לכן רבותיי צריכים להקדים את הזמן. דבר שני, נר חנוכה צריך שיהיה לכל הפחות חצי שעה דולק בלילה, שתי כוכבים. ערב שבת, הרי מתפלים יותר מוקדם. מתפלים קודם הרי, ערב שבת. צריכים להכין מחר או נרות יותר גדולות, שידלק שעה וכל הפחות, או שמן שיספיק לכימות של שעה. שנוכל שהנרות יהיו דלוקות חצי שעה חצי כוכבים. שיהיה זמן להדיק. מי שמדיק נרות קטנים, זו שאלה בהלכה, קשה מאוד מאוד. לכן צריכים מחר, מחר בכל אופן, להדליק נר. מדליקים קודם כל נר חנוכה, אחרי זה נר שבת. למה? אם תדליק נר שבת בהתחלה, קיבלת על לך שבת. לכן כדאי להכין את הנרות מוקדם, שהם מסודרים, להדליק אותם, איך גמרו להדליק נרות חנוכה, אז האישה מדליקה נרות של שבת. במוצאי שבת בבית, עושים קודם כל את ההבדלה, ואחרי זה מדליקים נרות חנוכה. ורבותיי צריכים להדר בימים האלה. גם יש לנו עוד דבר אחד, ברכת המזון, כל שמונה ימים, מוסיפים גם כן את על הניסים שאומרים אותם, גם בתפילה, וגם ברכת המזון. אלה ימים גדולים, ימים של אורות. מי שיודע, אלו צדיקים גדולים, צדיקים, רואים את נרות חנוכה, מסתכלים, ויודעים מה כל השנה כולה, לפי הנר, למעלה, למטה, זז. זה נרות חנוכה, זה נותן הערה. יש אומרים, שגמר התיקון של ראש השנה, זה בחנוכה. כתוב פסוק בתורה. אברהם שלח לעקדה. אמר, ואני והנער נלך עד כה. מה זה כה? כה זה 25. האות ה-25 בתורה, תספרו מבראשית, המילה בה היא אור. אור זה 25. כלומר, בכ"ה, בכסלו היה אור, בדיוק. בגמר התיקון, רבותיי, כתוב פסוק, תשב אנוש עד דקה. בתומר שבו בני אדם, דקה דר לתחף א' זה 25. לומר לך, בקפה, בכסלב, זה זמן התיקון. לכן שימו לב טוב, כמה זה, כסלב זה סוגר את הכל. סוד הפרנסה, הוא פסוק פותח את ידיך. סוד הפרנסה, מכוונים. פי א' יוד זה 91, שם השם, פי א' יוד, בסופי תיבות, ח' תף חף, פותח, נגמר בח' את תף ידיך חף. ח' תף חף, שם קדוש. מאוד מעניין. הפרשיות הראשונות זה פרשת בראשית, נגמר בתף, נוח נגמר בחת, לך לך בחף. שוב פעם, בראשית תף, עוד אחרונה, נוח חת, לך לך בחף. שם קדוש חת תף חף. גם בחודשים, חודש תשרי, מתחיל בתף הראשון, חשבן חת, כסלב חף. חף, שוב פעם, כסלב, תשרי חשבן כסלב. ספר תיבות חתך, שנגמר בכסלב, זה נקרא גמר הדין בשמיים שנגמר. כתוב בספר קדושים, זה זמנים של אורות. זמן של, שהם יכולים להגיע לכל ההישגים למעלה. אז את הימים האלה, צריכים לכבד אותם, עושים בהם אורה של תורה. רבותיי, רגיל בנר, נר חנוכה מי שרגיל בנר, זוכה לאור של תורה. שנזכה באמת. כמו שעשה ניסים לעבודי בהם, גם בזמן הזה, גם בימינו נראות את האור שבגאולה, נראה את אותו פח שמן הקטן שנגנז, נגלה אותו בגדול, ואותו אור הקטן הזה יפיץ ויזרח, ויזכה לראות של משיח, ורבינו אמן ואמן. היום רבותיי, יום השנה, של אחד מגדולי המקובלים שקמו לנו בדור. הצדיק הגדול, רבי שמואל דרזי בן שמחה, זכר הצדיק לברכה, קדוש עליון היה. מזמן שהכותל היה בידינו, שימו לב טוב, ששת הימים. כל השנים האלה, הצדיק הזה היה הולך כל יום בנץ, ימי חול, שבת וחגים, מתפלל בנץ בכותל כל יום. מי שהכיר אותו, קדושה, צדקות, הוא לא קם בצהריים.
כולו משעה שתיים, כל בוקר היה קם, כל בוקר, שעה שתיים, נלך למקווה, תיקון חצות, איזה תפילה שלו הייתה, איזה תפילה, איזה קדושה הייתה לו. קודש קודשים, הוא נפטר ביום שבת קודש, חזר מהכותל, בא לבית שלו בחזרה, אכל וקם, בא פעי מנחה, נכנס פעי מנחה, אמור בתחת השרושו ביתך וכו' וכו', אז הוא זכת היכל, אמר להם, תחכו, היום לא יקרא תורה, אני לא יקרא בתורה. התיישב, ביקש כוס מים לשתות, פרח שקוין המדברו, ונפתח, שעת מנחה נפתח. רבותיי, שמו סיפור שהיה, מכלי ראשון. אחד חוזר בכותל, חוזרו בכמה רבנים, מהכותל מכונית, מה שגם התפלל. מגיע בירושלים, מגיע שער יפו, הוא מסתכל, הוא רואה שם, הוא רואה שם איזה מכונית, מכונית, שערבים רגילה. אמר להם, תשמעו טוב, יש כאן מחבלים עם נשק. יש כאן מחבלים שבאו לעשות פה פיגוע עכשיו. קשור למשטרה. טוב, הרב אומר, לא פשוט, קשור למשטרה, על המקום, יהיה המגב, שתחסו למה שאומרים, ועצרו את המונית שם. הוא אמר להם, הנה, שם מצטרפים, תעצרו אותם. עצרו אותם, ורבותיי, מכונית עם מחבלים שעברו את הכל. אמרו לעשות פיגוע גדול. זה התפרסם בירושלים. איך אדם רואה? איך אדם מסוגל לראות, לראות משמיים, לראות מה שיש שם? מי שקשור לשכינה הקדושה, מי שמתפלל בו עולם, מי שיודע, מי שחי, רבותי, שמאירו את העיניים שלו. אני זוכר, לפני כמה שנים, היה בחור אחד, בחור אחד. לפני החתונה שלו, כמה ימים קודם, קיבל פחד חתנים. זה משהו חדש. זה. מרגיש את עצמו שהוא לא, יש לו בעיה. רעדות, הוא רוצה אותה, כן, לא שלא רוצה אותה, אבל את עצמו לא רוצה. יש לו רעדות וכל מיני רשות דווי, ומרגיש כל הזמן שחרחורות, מה לעשות? לתת לרופאים סיפור, זה כניסה בלי יציאה. פנו אליי, אמרו, מה אני אעשה? בוא איתי לרב. קחתו לירושלים לרב, אישית. בחור שהיה מאוד מצוסבך. הרב קיבל אותו, דיבר איתו, הרגיע אותו. טוב, דבר ראשון, תן לו משהו לשתות, חזר לבית, ברוך השם, בחור חדש לגמרי. לגמרי. הדברים שעשה אותם, מי שידע מה זה, איזה קדושה הייתה לו. איזה גדלות, איזה גדלות. רבותיי, ואני אגיד לכם, דבר בדוק ובנושא, ואני אמרתי את זה כמה מקומות. היה בחור אחד, גר באלעד, באלעד. היה לו ילד בן שש, כבד דלקת גרון מאוד קשה. יש כדים, נפוחים, משהו כבד. אמרו לו, בוא לבלינסון. בא לבלינסון, בדקו אותו, אמרו לאדוני, צריכים ניתוח לעשות, ניתוח שקדים. אבל אין כאן מקום, כי התור מאוד גדול, מאוד רחב, זה בעיה. תלך לכפר סבא, שם יש לך טיפול יותר מהר לעשות. אולי בשרון, ככה היה הסיפור. בא לבית שלו, האבא של הבן, הדליק נר שמן. אמר, אני מדליק את הנר הזה, יש לו צדיק, שמואל, בן שמחה דרזי. פלל, הדליק נר. הדליק נר שירפה לבן שלו. למחרת, בא לבית חולים השרון, עם צילומים, מרשמים, תסתכלו תראו, בודקים את הבן, רגע, זה לא בן שלך בכלל, זה מישהו אחר, מה על הבן שלי? אין לו כלום. השנה הזאת, היא כמה וכמה מקרים, אני יודע את זה אישית, האנשים שצריכים ישועות דולות, ישועות בזוגיות, פרנסה בבריאות, אני יודע אישית, מי שידליק נר לצדיק הזה, ראה ישועות. רבותיי, יש אנשים, אגב, אתמול, השנה שלו היה, הוא היה מתפלל בחג הסוכות, מישהו דמול למשטרה בכותל, שם בניין אחד, עליו היה סוכה, על הבניין של המשטרה, מול הכותל. חג הסוכות היה מתפלל קבוע, שנים. איזה תפילות שלו, איזה עניינים שלמים. אתמול, היה יום השנה שלו, הראשונה שהוא נפטר, אתמול, אתמול בדיוק, את המקום הזה הרסו אותו בדיוק. נגמרה השנה שלו בשמיים, במקום הזה שמול הכותל, הרסו אותו בבני, זה הכל. צריכים שאני לבנות משהו חדש, כן, אבל רואים, כמה הצדיק הזה היה מחזיק. בעקביות, עקביות, מי שהיה שהוא מתפלל סליחות, עצר השכינה, הקדושה בטהרה, איזה גדול עולם היה. יהי רצון זכותו של הרב שמואל בשמחה דרזי, תגן עלינו ועל כל ישראל, נזכה לגאולה שלמה, שתה בעגלה, בזמן קריב ונאמר אמן.